שלוט, אמנם השעה קצת מתאחרת, אבל טיפה שאלות ותגובות, אז אם יש הערות, או מהקהל, או מתוך הדוברים עצמם, אז יש לנו כמה דקות. יש משמעות. אני רק רציתי להבהיר דבר שאולי לא זכה מספיק להבהרה. כשבית המשפט מיישם את הדין האישי, הוא לא מיישם את משפט העברי. הוא מיישם משהו שנקרא הדין האישי, שזה יצור המחוקק האזרחי. ואנחנו כולנו זוכרים את מה שכבר השופט זילברג כבר אמר, וכולם מצטטים אותו, לא הרי דיני ישראל הנידונים בבית המשפט האזרחי, כהרי דיני ישראל הנידונים בבית הדתי. שונה הגישה, שונות דרכי הדיון, ושונה לפעמים גם התוכן הממשי של הפסק. זאת אומרת, הדין האישי מלכתחילה, אנחנו מיישמים בבית משפט האזרחי מכלול של משפט שהוא איננו חופף במלואו את משפט העברי, כי הדרך להשגת התוצאה בהליך המשפטי היא הרי קבועה על פי קונספציות אזרחיות, והקונספציות האזרחיות הן אלה שמכתיבות את התוצאה. לא תלוי בשופט דתי? זו שאלה בפני עצמה. כל שופט שהוא הוגן יודע בכך שהוא מביא לשיפוט את כל מערכת האישית והפסיכולוגית הנפשית, כל המטען הזה שאיתו גדל ושהוא מביא איתו בכל מקצוע. ולכן אי אפשר לומר שהוא שם את זה בצד, בית המשפט הוא מקצועי ולכן אין שום השפעה. במידה מסוימת, אני הבאתי הרי את הדוגמה בין יתר תרשינו לבין השופט סולברג, וזה לא בכדי.